שלום רב לכולם, ערב שבת שלום לכולם. שבת פרשת בעלותך היא שבת שבה אנחנו בעצם בין יתר הדברים הנידונים בפרשה, בגלל לכאורה איזושהי בעיה ממספרם של הבעיות שהיו 10 ניסיונות ניסו אבותינו את הקדוש ברוך הוא במדבר, ואחד מהם היה התלונה של המתאוננים וכן הלאה, ואחר כך הספסוף אשר בקרבו שהתאבו תאווה. אבל בכל מקרה, התוצאה של זה הייתה, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אוקיי, אז בואו נעשה את הדבר הבא. וכך כתוב בפרשה. ויאמר השם אל משה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, אשר ידעת כי הם זקני עם ושוטריו. ו70 האנשים האלה היו בעצם האוטוריטה של הוראת היהדות, או הוראת התורה, אחרי שניתנה בסיני, לצידו של משה רבנו. 70 הזקנים האלה הם בעצם מה של ימים, זה בעצם מה שקוראים היום בית המשפט העליון. בכל מדינה, בכל אומה, יש את האינסטנציה הגבוהה ביותר של מערכת המשפט. בית המשפט העליון של העם היהודי מכונה, ידוע, מתקופת הבית השני, בשם סנהדרין. עכשיו צריך לדעת, הסנהדרין זה לא איזה מוסד חדש שהוקם בימי הבית השני, אלא הסנהדרין הראשונה בעצם לא קראו לה כך, לא קראו לזה סנהדרין, סנהדרין זה מילה יוונית, אבל יוונית, רומאית, אבל זה לא כל כך משנה, קראו לה, האינסטנציה הזאת היא האינסטנציה שקמה במדבר, כפי שמתואר בפרשה שלנו, אספה לי 70 איש מזקני ישראל. והאנשים האלה היו אנשים שזכו גם למדרגת נבואה. שהרי התורה ניתנה בהר סיני. הר סיני עצמו, מעמד הר סיני עצמו, היה מעמד נבואי. הקדוש ברוך הוא מדבר אל כל העם. משה רבנו הוא הנביא, דיברנו על זה קצת בשיעורים שניתנו על פרשת השבוע. לא קם בישראל נביא עוד כמשה. משה היה האיש שהקדוש ברוך הוא בחר שבאמצעותו להוריד את התורה מן השמיים לארץ. ואכן, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל ונסו איתך במסע העם, אין הכוונה היא שהם יעשו סדר טכני בגלל התלונות הטכניות של העם. זה היה הרבה הרבה מעבר לזה. כי הוא אומר לו, תשים אותה, תרכז אותם סביבות אוהל מועד, ועצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם. הרוח זה רוח הנבואה, כמו שכתוב בהמשך, ויהי כנוח עליהם הרוח ויתנבאו. הם נהיו נביאים. עכשיו, הנבואה הזאת היא נבואה שבאה מהאצלה מרוח, מכוח הנבואה שהיה למשה. משה הוא התורה, משה, התורה נקראת תורת משה. הקדוש ברוך הוא בחר במשה לתת את התורה, ואת הכוח הזה קיבלו ה-70, אותם 70 זקני ישראל. ומאז היה מוסד שנקרא לימים, בימי הבית השני הוא נקרא בשם הזה, סנהדרין, אבל זקני העם, בית המשפט העליון, בשפה שלנו היום, זו הייתה האינסטנציה הבכירה ביותר שהייתה לצידו של משה רבנו. עכשיו, הספרה 70 היא ספרה מאוד מעניינת, מבואר פה במפרשים, גם ברובד הפשט, גם ברובד הקבלה. הרמב"ן מדבר על זה, רבנו בחיי, שזה קשור, מצטטים כמובן את המדרשים, שזה קשור ל-70, זה כתוב גם במדרש רבה, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. עכשיו, הספרה הזאת, ננסה טיפה ככה להתייחס אליה. הספרה 7 היא ספרה מאוד משמעותית. היא מופיעה כמובן בתחילת הבריאה. ולכן העולם הזה כולו לא נברא סתם ב-7 ימים. 7 הימים האלה הם הימים שבהם נבראו כל הדברים, כל הכוחות שנמצאים בעולם. ההגדלה או ההכפלה פי 10 נותנת את הספרה 70. עכשיו 70 זה ספרה. 70 חכמי הסנהדרין. אגב, זה לא בדיוק 70, זה 71. יש סיבה לזה, שהרי התורה אומרת שאם יש מחלוקת בין השופטים, בין הדיינים, בסנהדרין, אז צריך ללכת על פי הרוב. אחרי רבים להטות, אם יש מחלוקת בתוך אנשי המקצוע, בתוך חברי הסנהדרין, צריך ללכת אחרי הרוב.
עכשיו, אם יש 70 בדיוק, יכול להיות מצב שיש 35-35 ואז לא תהיה הכרעה. לכן צריך לדעת שאכן הם 70, אבל יש מעליהם את הנשיא. הנשיא זה משה. משה הוא מעל ה-70. עכשיו, ההקבלה הזאת שהמדרש עושה, והמפרשים מביאים את זה כאן, כאמור, הרמב״ם, רבנו בחייב ואחרים, המדרש עושה את ההקבלה בין 70 חברי הסנהדרין, 71 עם משה, לבין 70 יורדי מצרים. ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרים. נפש זה כוחות הנפש. יש 70 כאלה מפוזרים בכל התבזורת האפשרית בין בני האדם. כולם היו בעם ישראל, כולם היו במשפחת יעקב המורחבת, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרים, אבל גם שם יש לנו את 70 יורדי מצרים ואת יעקב. יעקב הוא כמו משה ביחס ל-70 חברי הסנהדרין, יעקב הוא המאחד של כל 70 ילדיו, משפחתו המורחבת. יש עוד מושג שנקרא 70 פנים לתורה. צריך להבין אותו נכון. יש 70, לא 71. כך שלא, לפעמים אנשים באים ממציאים איזה משהו ואומר, ואני אומר, זה לא הסבר, זה לא נכון. 70 פנים לתורה. מה זה 70 פנים לתורה? יש 70, לא 71. איך אתה יודע שזה מתוך ה-70? הקדוש ברוך הוא כשנתן משה את התורה, אז הוא נתן לו אותה על כל האספקטים שלה, ויש 70 כאלה. אז יש 70 פנים לתורה. והואיל ואותם חכמי הסנהדרין לצידו של משה צריכים לנהל את העם, הם צריכים, כל אחד מהם היה לו איזה כוח ספציפי מסוים שהשלים את 70 הכוחות האלה. המספר הזה כולל את כל הכוחות, את כל הדעות, כך אומר הרמב"ן ורבנו בחיים. המאחד של שבעת ימי בראשית. אז ימי בראשית מתייחסים לבריאה. מה מאחד את הבריאה? הבורא. הבורא הוא המאחד של השבע. עכשיו יש, דיברנו על זה בעבר, פילוסופיית מספרים אובייקטיבית. דהיינו, משמעות אובייקטיבית לכל מספר ומספר. אז יש את הספרה אחת. ויש את הספרה שבע. שש, שבע, דיברנו על זה כשדיברנו על שבת. שש זה ששת ימי השבוע, שהם בעצם ששת הפאות של הקובייה. שזה החלק החיצוני, איך זה תופס קובייה מבחוץ. אתה תופס את הפאה, את הפאות, יש שש כאלה, צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. אבל יש את נקודת האמצע של הקובייה, שהיא השבע. הנקודה הזאת היא נקודה רוחנית שמקיימת את כל השש. אבל מי שברא את כל הדבר הזה, זה המאחד הגדול, זה ריבונו של עולם. הוא המאחד את שבעת ימי בראשית. כתוב במדרש שלכל אומה ואומה שנוצרו בעקבות, טוב, זה קצת יותר מורכב וארוך מהזמן שאנחנו יכולים להקדיש לו עכשיו, אבל בפרשת נוח כתוב, והיא כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. כולם היו עם אחד, כולם היו משפחת נוח, כי אחרי המבול לא נשאר אף אחד בעולם מכל הדורות שקדמו, מעשרת הדורות שקדמו, נשאר נוח וילדיו. שוב, שם חם ויפת. וכשהם בנו את מגדל בבל, אז הקדוש ברוך הוא פיצל אותם. לכן בבל נקראת בבל, מלשון בלבול. הקדוש ברוך הוא בלבל את שפתם, ואז נוצרו העמים והלשונות. ועל זה כתוב בסוף ספר דברים, בפרשת האזינו, בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. מתי זה היה שהקדוש ברוך הוא הפריד את העמים והציב את גבולותיהם, יצר את העמים? במגדל בבל. בעקבות מגדל בבל, בלה לשם את שפת כל הארץ. כמה? 70. כמספר בני ישראל היורדים מצרים. אז יש דבר שנקרא 70 אומות העולם. ושוב, זה 70 בלי עם ישראל. עם ישראל לא נחשב בכלל ל-70. על זה אמר בלעם בפרשת בלק, שנקרא עוד כמה שבועות. הן עם לבדד ישכון, והגויים לא יתחשב. הוא לא נמנע בכלל ל-70. אבל שוב אנחנו רואים שיש 71. כתוב שלכל אומה ואומה מתוך האומות שנוצרו בעקבות מגדל בבל, יש כוח רוחני שעומד מאחורי האומה, שהוא יוצר את המאפיינים של האומה, הוא דואג לאינטרסים של האומה מבחינת השפע האלוקי שמשתלשל דרכו אליהם. יש 70 מלאכים כאלה. הם 70 שרי אומות העולם. והמאחד אותם הוא ריבונו של עולם. כך שהספרה הזאת היא ספרה מאוד מעניינת, שמרכזת ומאחדת את הכל. הסנהדרין הזאת,
כלומר, חברי ה-70 הזקנים, 70, זקנים זה, זקן זה זה שקנה חוכמה, זה לא אדם דווקא עם זקן לבן, כן? הם ישבו בירושלים בלשכת הגזית, ליד בית המקדש, ומשם יצאה הוראה לכל ישראל באמצעותם, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. אז זה יצא מירושלים מלשכת הגזית שהייתה לצד, בתוך המקדש בעצם, חצי היה בקודש, חצי היה בחול, אבל היא הייתה בתוך המקום הכי מקודש בעולם. בספר דברים, פרשת שופטים, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, כי יפלא ממך דבר למשפט בין דם לדם וכו', יהיה לך דבר שאתה רוצה להבין בדברי תורה, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בהם, ודרשת והגידו לך את דבר המשפט. ולכן כל התורה כולה, יש את התורה הכתובה, את התורה הכתובה כתב משה, ויכתוב משה את דברי התורה הזאת על ספר עד תומם, כך כתוב בסוף ספר דברים בפרשת וילך. התורה שבעל פה לימד אותה והורו על פיה 70 הזקנים לאורך 40 השנה במדבר, ועל זה באה המשנה המפורסמת במסכת אבות, משה קיבל תורה מסיני, הוא שרה ליהושע ויהושע לזקנים וכו' וכו', וכך בעצם השתלשלו הדברים. אז זה שורש העניין של מה שלימים יהיה, כלומר, מה שקרה בסוף ימיו של משה, שיש תורה שבכתב, כתוב לך את הדברים האלה, אבל יש גם תורה שבעל פה, והתורה שבעל פה היא הפרשנות היחידה הלגיטימית לתורה שבכתב, והיא מופקדת בידי הסנהדרין לדורותיהם. זה דבר התורה שיכולנו לחלק, שיכולתי לחלק איתכם לשבת פרשת בעלותך, שיהיה לכולנו שבת שלום.